אני מקבל מכם הודעות, ולפעמים בא לי באמת לתת חיבוק או לתת איזה חיוך קטן. ועל מה אני מדבר? אתם פונים אליי בוואטסאפ בכל מיני שאלות, שזה בסדר. אגב, שאלה 2 בסדר. אם אתם לא חניכים, אז מעבר שאלה 2, לצערי אני עסוק. אבל אני רוצה להתייחס למשהו מאוד משמעותי, ובשביל זה הסרטון הזה. פונה אליי מישהו, לא משנה מאיפה, והוא אומר, בקבוצה שלי יש תחרותיות ולא מתאים לי, לא כל כך נוח לי. ואז אני שואל אותו, לאן אתה רוצה להגיע בצבא? ואז הוא אומר לי שייטת 13. ואז אני מחייך. למה? כי מי שמכם רוצה להגיע לשייטת 13, אבל תחרותיות מפריעה לו, אין לכם מה לחפש בשייטת 13. אותו הדבר סיירת מטכ"ל. מי שרוצה אווירה נחמדה וסבבי, בלי תחרותיות, לא יכול למצוא את זה ביחידות המיוחדות. שמה אתם צריכים להיות אריות ונמרים ולהילחם כל הזמן, להיות הכי טובים שאתם יכולים מול חבר'ה ברמה הכי גבוהה. אז אני רוצה שתבינו את זה, כי יש פה עניין של מודעות עצמית. אתמול הייתה לי שיחה מעניינת. ודיברתי עם מי שדיברתי, ולגבי כל מיני תפקידים בכירים שהציעו לי בעבר, ועדיין מציעים לי מדי פעם. ואם היו מציעים לי להיות שר חינוך, הרבה פעמים אני מקבל וואטסאפים, יובל, אתה צריך להיות שר חינוך וכאלה. אז תודה רבה לכל מי שחושב, אבל אני לא מתאים להיות שר חינוך. אני לא מתאים לעבוד עם כל הוועדים והסתדרות המורים, ולא מתאים, בסדר. אז למה אני מספר לכם את זה? משום שכל אחד מכם, וחבר'ה, זה אחד האתגרים הגדולים בחיים. להבין מה מתאים לכם. להבין מה נכון לכם, איפה המקום המדויק. ואם אתם לא סובלים תחרותיות, קשה לכם, אין לכם מה לחפש ביחידות כמו שייטת 13, כמו סיירת מטכ"ל. אין. גם שלדה, גם 669. כי שמה זו תחרות אדירה. בעיקר שייטת ומטכ"ל. כמו שאם אתם מפחדים מפחד גבוהים, אין לכם מה לחפש ב-669. ואם אתם מפחדים ממים או לא נעים לכם במים, אין לכם מה לחפש ביחידות שקשורות לים. אתם צריכים להבין ולבדוק עם עצמכם, ואם חברים שלכם כולם הולכים לאיזשהו כיוון מסוים, זה לא אומר שאתם צריכים ללכת. אגב, זה מתחיל עכשיו וזה נמשך אחרי זה, אחרי הצבא. כי מה יהיה אם כל החברים שלך ילכו, לא יודע, לאייטק, לעריכת דין, לרפואה, ולכם לא מתאים? אז מה, אתם גם תלכו? תישירו מהבית במבט מול המראה ותבחנו, זה לא פשוט. אין לנו שיעור בבית ספר הזה. בבית ספר אנחנו לומדים בעל פה או מתרגלים. שום תהליך חשיבה אמיתי ועמוק שנוגע לחיים. ואז אנחנו יוצאים לחיים ואנחנו פתאום בבעיה. יש כאלה שמבזבזים שנים יקרות וטובות, על דבר שהוא בכלל לא מתאים להם. זה לא פשוט. אבל אם אתה מתחיל להיות מודע לזה, איך קחו דף נייר, תכתבו, מה מתאים לי? שאלו את ההורים שלכם, שאלו את החברים, מה מתאים לי? מה אתם חושבים, איזה תכונות? לפי זה תתחילו לחשוב לאיזה יחידה אתם רוצים להגיע. אתמול הייתה לי שיחה עם עוד חניך שרוצה להגיע לדובדבן, אבל קרב מגע ואגרסיביות לא מדברים אליו. אז אין לך מה לחפש אחי בדובדבן, עם אגרסיביות וקרב מגע, לחטוף מכות ולעבור מ-0 ל-100 ולהיות חד ונעול, לא מדבר אליך, אין לך מה לחפש את זה בדובדבן. לך ליחידות אחרות. תשימו לב לעניין הזה, אל תשלפו ככה בקלות, אני רוצה להגיע לפה, אני רוצה, תחשבו שזה יהיה ראשית מעשה במחשבה תחילה. והמחשבה קודם כל מתחילה מהמודעות, מודעות עצמית. מה מתאים לי? מי שמכם רוצה להגיע לשייטת, ולא מסתדר, לא מתאים לו סביבה תחרותית, פשוט חי בסרט. לא מבין שמה שמתאים לו, זה לא מה שקורה בשייטת. אז לכו ליחידות אחרות. בסוף תזכרו, האתגר שלנו זה להיות במקום המתאים לנו, כי רק במקום המתאים לנו, אנחנו יכולים להוציא מעצמנו את המרב. אני אישית אומר לכם, אני נמצא במקום מתאים לי. עובד עם בני נוער מדהימים שמגיעים מכל הארץ, עם מוטיבציה, פתוחים, גמישים. והתפקיד שלי זה לתת להם כלים, ידע, בכדי שיהיו אנשים טובים יותר, ומתחיל מהצבא, ואחר כך הלאה. זה המקום המתאים לי. לא היה מתאים לי עכשיו להיות בבית ספר, הציעו לי להיות מנהל בית ספר, לא מתאים לי להתעסק עם 100-150 מורים, ועם משמעת ועם כל הדברים האלה, לא מתאים לי. והעניין הוא שכל אחד מכם צריך לדעת מה מתאים לו.
מה מתאים לה? מה מתאים לכם? זו שאלת השאלות. אם תמצאו מה שמתאים לכם, וואו, וואו. אבל אתם תגיעו לזה רק אם תתחילו לחפור פנימה בתוככם. אז שיהיה לכם בהצלחה בתהליך הזה, זה לא פשוט. ותעשו את זה יחד עם עוד אנשים, זה יעזור לכם. מוזמנים לעשות לייק, סאבסקרייב מי שעדיין לא, ולהתחיל בתהליך הזה ולא לשלוף דודאיבן, שייטת, מתכל, טייס, מבלי שהקדשתם לזה מחשבה עמוקה.